אנו נרגשים היום לקחת חלק בפתיחת בית הכנסת המחוזי ובטקס הכנסת ספר תורה לזכר חללי משטרת מחוז ירושלים שחירפו נפשם למען ביטחונה ועל מזבח ערכיה של החברה בישראל. למרות הנפגעים והשחיקה האינסופית, רוח המחוז נותרה כשהייתה רוח לחימה ושירות, כאשר המחוז מקפיד לתת קשב מקביל ללחימה בפשיעה ולשיפור שירותי המשטרה לאזרח. חללי משטרת מחוז ירושלים והיחידות המתגברות פעלו מתוך אמונה בשליחות העשייה למען אזרחי ישראל, כדי שיוכלו לחיות חייהם בבטחה, בשקט וללא מורא. גבורתם מהווה סמל ומופת לכל שוטר וקצין במשטרת ישראל. על זה, על ה... ברוך אתה, אדוני אלינו אברהם אשר, כי נשאר נוצר וציוונו לקבוע מזוזה. אמן.